בפרקים הקודמים עקבתם איך אני הופך להיות מינימליסטי, עוזב את הבית, משחרר חפצים ויוצא למסע אל הלא נודע. עכשיו אני נווד. בחודש האחרון אני ישן בבתים של חברים, בשבועיים האחרונים אצל דורית, לפני כן אצל אורלי, אבל אני מרגיש שאני ממש רוצה לעבור לתחנה הבאה. יום שאני בלי בית, שאני מסתובב ממקום למקום, אני לא עושה מזה רעש ולא משמיע צלצולים, פשוט נווד עם שתי מזוודות, בלי מסלול שאני יודע לאן אני הולך, אני כזה זורם. תכלס כאילו הרגיש לי תמיד קצת לא נעים כזה לצלם פה, כי אני כאילו, זה בית שאני מתארח בו של חברה, שנורא כיף לי בו, אבל כאילו זה בית, אז אני כזה לא מרגיש בנוח לצלם ולהראות לכם, כי זה בית שהוא מושלם, והכל בו כל כך אישי, וזה לא שלי, אבל נורא כיף לי פה. ותראו, יש לי כאילו נוף מטורף, וזה קרוב לסנטר, וזה, לא יודע, מרגיש הכי בבית בעולם. יש לי חדר כזה קטן עם שירותים ומקלחת, את הדברים שלי, ונוח לי, נעים לי. אני יכול להישאר פה עוד מלא זמן, אבל להיות רגע חוזרת בחול. צ'או. תקווה, חברה טובה, היא גרה בבת ים. גם אצלה אני הולך להשתקע. יום שלישי שאני גר פה, וכבר נתקעתי איתה מחוץ לבית. כי זה הכי מתאים לי איתה מחוץ לבית. אתה סובל? אני צריך... מה זה, חשמלי? כן, זה תנועה. וואו. איזה דבר זה, נשאר אחד אחרון. שלך. שלי? אבל אם זה, אני לא יודעת, אני רוצה לשמור את זה, אני לא יודעת כמה זמן אנחנו נהיה פה. תאכלי את זה אז מהר. וואו. וואו, איזה טעים זה. מה המזל? מה המזל פה בכל הסיפור, את יודעת? מה? שקנינו מים. כמה זמן אתה יכול לשרוד ככה? ככה? פה? כן. חדר מדרגות הזה? פה, ספציפית פה, איפה שאנחנו נשמעים. כאילו אם עכשיו יש מלחמת עולם בחוץ, ואנחנו פה בחדר מדרגות. אני יודע, בטח איזה שבועיים, 3, 4. רק עם הבקבוק הזה תעשה תנועה. לא. תרקוד. אנחנו צריכים לקבוע על הריקוד ש... את שואלת אם רק עם הבקבוק אני אשרוד? כן. לא. אבל אני אתחיל לאכול אותך אחרי יום. הרבה קולסטרול, חבל. דברים כאילו רזים. בי? כן. מה תאכל? רק את האצבעות, זה בלי שום. יואו, איכס. כמו גרון של עוף, אותו טעם, מה העניין? כמה זמן אתה חושב שהיה לוקח לך להתחיל לטרוף אותי? הרבה. הרבה. כאילו, באמת אולי אפילו שבוע. שבוע היית שורד עם המים? כן, גם את. אני הייתי טורפת אותך בלילה הראשון. ממש. אבל ישר, מביאה לך ביס בחזה. ממש. אני לא ילדם פה היום. היום אני אשן בסלון. למה? כי זה לא נעים לי לישון איתך במיטה. למה? כי אין לו מערכת הרבה תלונות עליי. לא היה לי, השקרן. אמרת הרבה דברים שהפריעו לך, ולא בא לי להכביד עלייך, את מבינה? כוס אמא שלך זונה. אמא שלי תצפה בפרק המצולם כרגע. אז שתצפה. אני לא אמרתי שיש לי הרבה תלונות. לא, את אמרת כוס אמא שלך זונה. אני? כן. מתי אמרתי את זה? עכשיו? מושיק. מה? זה לא מפריע לי שתישן איתי, וזה גם לא מפריע לי שתישן בחדר. אני יודע שלא. ככה את זה בחשבון.
אני עוזב את תקווה, אבל עדיין נשאר במרכז. ההצגות של פריסילה מחייבות אותי להיות באזור, ואני מחפש לוקיישן שיהיה לי קרוב ונוח. הנה אני עולה הביתה לדירת השותפים שלי. ואני עם מושי כנבד, בלי בית, אבל עם תיקה, מסתובב. ונהנה כל פעם מסאונד אחר של פתיחת דלתות, בתים, מעליות. תכף תשמעו את הכלב שלי ואת השותפה שלי. היי בואנו. תחנה הבאה, הבית של מיכל. חברה שלי כבר 30 שנה, ואולי יש לה את הבית שאני הכי אוהב להיות בו בעולם. שלא בבוקר, אבל אני כאילו יורד עם הכלב. לא מאמין שזה קורה לי, אני אף פעם לא ירדתי עם כלב. פעם ירדתי, אבל הרבה שנים לא ירדתי. בוקר טוב. בוא נדבר רגע על המסע שלי, אוקיי? כי אחרי שהייתי בגולשי ספות תקופה, וישנתי פה, וישנתי שם, וישנתי שם, וישנתי שם, וישנתי פה. קודם כל, איך אני כשותף לבית, כגולש ספות? מה זה גולשי ספות? אני כאילו עובר אצל אנשים בבית וישן בספות שלהם. את לא הרגשת חלק מהפורמט שיושבים לך בבית? לא על הספה. לא על הספה. אצלך קיבלתי מיטה, וואו, יחידה, עם מרפסת, פונה לים. אין מה להתלונן. כאילו, היה אצלך מושלם חוץ מרגע אחד קטן. שמה? אתמול אני ישנתי לתומי צהריים, וקפץ עליי כלב עם חול לתוך המיטה. אתה קראת לו, זאת הייתה הבעיה. שואו. מה זה קראת לו? שיגעת אותו, והוא בא. אז חוץ מאתמול היה מושלם. ואז אמרתי, אני לא אצעק עליך שהוא עם חול. אני באמת התאפקתי לא לצעוק. את רצית להזהיר אותי? רציתי להגיד לא, אבל אמרתי, מיכל תסתני. כי ידעת שאני אבהל? לא הרגשה מגעילה. באמת? לך. בקיצור, חוץ מאצלך, קודם כל אני לא מוכן לשמור עליו בית שיש בו כלב. כי אז אני הופכת להיות הכלבה של הבית. ברור. ודבר שני שאני החלטתי זה שאני הולך... אני הולך לישון בבתים, שאני יכול אחר כך לשדרג אותם, לשפר אותם, את הנראות שלהם, להשאיר בהם משהו ממני, או מהדברים שלי, או מהכישרון שלי. אז מה שהחלטתי מעכשיו זה דבר כזה. איזה פריים יפה. מקסים. לא טוב? ככה רואים אותך גם, מבינה? אז דרך המראה. קטנה, קטנה, קטנה. אוקיי. מיניאטורה, פיצית, פיצית. אז מה שהחלטתי זה דבר כזה. אני שומר לכם על הבית, כן. בין שבוע לשבועיים, לא משנה איפה בארץ או בעולם. שומר, כן. זה משהו אחר. שומר, ישן אצלכם, בלעדיכם, כן. על הבית, על היחידה הנוספת. כמו שאני עכשיו אסע ליוון ואני הולך לישון בכפר נופש, ולשפץ את הבתים בכפר נופש האלה. ואחר כך אני נוסע לאלבניה, ואם יש לכם מקום באלבניה שאתם רוצים שאני אשדרג אותו, תגידו לי ואני אבוא, אני אשן שם ואני אשפץ אותו. וככה אני בעצם מטייל, ואני נוסע, ואני לא מתחייב לאף בית בשום מקום, ואני משאיר את החותם שלי, את ה-DNA שלי, בכל מקום שאני נמצא בו. מדהים. אני מאוד אוהב את הנוודות, אני מרגיש שהיא פותחת לי משהו חדש, משחררת אותי וגורמת להיות אותנטי וחופשי. אני מרגיש שאני חייב להמשיך להיות בתנועה. היעד הבא.